ציורים אלה נמצאים בסכנה. שלושתם הושחתו, חלקם בדרכים שהן כמעט בלתי אפשריות לראות בעין ערומה. האם אתם יכולים לנחש כיצד הם שונו? אולי תופתעו. כשיוצר מוזיאון בדק את הדיוקן הזה, המיוחס לצייר האיטלקי בן המאה ה-16 ברונזינו, הם חשדו שמדובר בזיוף מודרני. אולם, בבחינה מקרוב של החריצים על פני השטח שלו, משמר אומנות גילה שזה היה מהתקופה ההיא, אבל עבר שינויים דרסטיים במאות האחרונות. באמצעות טכנולוגיית רנטגן, הם הציצו מתחת לפני השטח החיצוניים של הצבע וראו את הרשת הפנים של אישה אחרת לגמרי. חלקים מהותיים של הציור שונו במהלך שיקום מהמאה ה-19. לפני אמצע המאה ה-20, משחזרי אומנות לקחו גישה דורסנית יותר. לעתים קרובות האמינו שהם משפרים את האומנות. כיום הם מתמקדים בשמירה על היצירה המקורית בשלמותה עם התערבות מינימלית. כשהם צריכים לתקן משהו, הם בדרך כלל עושים את הסימונים שלהם חזותית ונבדל כימית מהמקור, כך שניתן יהיה להסיר אותם ללא נזק. אבל עבודתם של משקמי העבר היא תוצר איתו הם מתמודדים באופן קבוע, כמו במקרה של דיוקן זה. כדי לשחזר את המקור, המשמר החל להסיר את שכבת הלקה החיצונית. לקה משמשת בדרך כלל להגנה על ציורים מפסולת ולגרום לצבעים שלהם לבלוט. אבל הלקות הטבעיות שמשחזרי העבר מרחו, בסופו של דבר השחירו, וזה מה שנותן לציורים ישנים יותר את המראה המיושן והצהבהב הזה. כאשר ממיסים באיטיות את הלקה, המשמר חושף צבעים חדים מתחת. על ידי לקיחת דוגמאות קטנות מהתוספת ושכבות צבע מקוריות, הם ניתחו את ההרכבים של כל אחד מהם. לאחר מכן הם החליטו אילו ממיסים יכולים להמיס את השכבה הנוספת, תוך השפעה מינימלית על המקור. בעזרת תפיחות עדינות על הקנבס, הם הסירו את השכבה הנוספת של הידיים העדינות והפנים האידיאליות. הציור האמיתי שמתחתיו נחשף, איזבלה משושלת מדיצ'י האיטלקית. הדיוקן אינו של ברונזינו, אבל הוא מסביבות 1570 וייתכן שצויר על ידי אחד מתלמידיו. סביר להניח שהמהפך הוויקטוריאני שלה נעשה כדי להגדיל את המחירות, כי הנושא המקורי לא נחשב כאטרקטיבי. אבל עכשיו איזבלה חזרה. מבטה פוגש את מבטו של הצופה ישירות. ציור זה, אלגוריה עם וינוס וקופידון, הוא למעשה של ברונזינו, והוא הושלם בסביבות 1545. הוא מתמקד בנשיקה בין וינוס ובנה קופידון, אבל הוא שונה בעדינות. כאשר הגלריה הלאומית של לונדון רכשה אותו בשנת 1860, מנהל הגלריה סבר שהוא נועז מדי עבור אנגליה הוויקטוריאנית. לכן, הוא הזמין משחזר כדי לטשטש את הלשון והפתמה של וינוס. 100 שנה לאחר שינוי זה, משמרים אומנותיים ניתחו והסירו את שכבת היתר עם ממיסים נבחרים. תוך כדי התהליך, הם גם הבינו שהצעיף המכסה את מפסעתה של וינוס והענף המסתיר את אחוריו של קופידון, היו גם הם תוספות. לאחר הסרת 2 שכבות של צנזורה מתוך הציור, הוא סוף סוף היה חופשי להתפאר בפרטיו המקוריים והפרובוקטיביים. הציור המסיבי הזה שנקרא משמר הלילה, הושלם על ידי רמברנדט בשנת 1642. מאז הוא סבל תקיפה דרמטית אחת, 2 דקירות, התקפת חומצה ומאות שנים של זוהמה. שומר המוזיאון נטרל מיד את החומצה עם מים. המשחזרים הסירו את הזוהמה וחשפו שהציור בעצם לא מתרחש בלילה, ותקנו את הקרעים באמצעות דבק וגיבוי קנבס נוסף. אבל הם עמדו בפני בעיה מסובכת עוד יותר. בשנת 1715 הוסרו רצועות מכל צידי הבד, כולל 2 רגליים שלמות משמאל, כדי להתאים אותו לבית העירייה של אמסטרדם. הם הלכו לאיבוד מאז, אבל פרויקט שימור רב שנתי, שהחל בשנת 2019, החליף את החלקים החסרים. הם הצליחו בכך שהכשירו בינה מלאכותית לצייר דיגיטלית בסגנונו של רמברנדט. לאחר מכן, באמצעות עיבוד של אמן אחר של המקור, התוכנה יצרה מחדש והדפיסה את החלקים האבודים של הציור. לבסוף, הצוות החזיר את משמר הלילה במלוא גודלו, עם ההשלמות הסבירות ביותר שנוצרו על ידי בינה מלאכותית כדי להשלים את החסר. כל הציורים האלה שונו, אבל אף אחד מהם לא נהרס באופן בלתי הפיך. עם ניתוח מדעי קפדני ומיומנות טכנית, משמרי אומנות מנציחים חפצי אומנות שלא יסולאו בפז. הם מסכלים נזק ואיומים שמתגנבים עם הזמן, ולפעמים הם מבצעים כמעט ניסים.
להיסטוריה מרתקת, הרפתקאות החלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת תודעה, תשובות לשאלות האקראיות ביותר שיש לכם על הגוף שלכם ועוד, הירשמו לערוץ הזה. הישארו מעודכנים והישארו סקרנים.